שלום לכל המנויים היקרים, כאן אחד והיחיד אבישק פרארי. היום זה 4/4. מה זה הסאונד הזה? איזה טיימינג! ניתן לו! איזה אופנוע, איזה מכונה. ראיתם? הוא לא זרם. עשיתי לו ככה, שילחץ קצת, שייתן לנו איזה ווילי, משהו. בסדר, שלא יסכן את עצמו, שלא יעשה ווילי, אבל שייתן לנו. מדובר בקוואסקי נינג'ה ZX10R. במידה ואני לא טועה, קשה לי להאמין שזה קוואסקי נינג'ה ZX6R. רוב הסיכויים שזה קוואסקי נינג'ה ZX10R לידעתי, 1000 סמ"ק. אז היום אני בן 21, מנויים יקרים, 4/4. מעניין אותי אם הוא יחזור, כי אולי הוא לא הבין מה רציתי ממנו. לא נראה לי שהוא יחזור. בכל מקרה, אני כבר בן 21. כל שנה אני מעלה סרטון לערוץ היוטיוב שלי ביום הולדת שלי. מגיל 18 התחלתי, 19, 20 וכמובן 21. היום אני בן 21, מנויים יקרים. איזה כיף לי, אני עם הרכב שלי. הרכב הזה הוא אצלי כבר 2 ו4 חודשים. מלא זמן. רוב האנשים מחליפים אחרי שנה, שנתיים את הרכבים שלהם. אתם זוכרים מה אמרתי לכם בסרטון שהבאתי אותה? אני לעולם לא אמכור את הרכב הזה. ואני עדיין במחשבה הזאת. המחשבה הזאת לא השתנתה אצלי. איזה יופי. עמדתי במילה שלי ואני עדיין עומד בה. אם מישהו בא עכשיו מציע לי סכום כסף, 100,000, פחות, יותר, אני לא מוכר אותה. רכב ראשון שלי. זה סיפור אהבה, איך אומרים? ממבט ראשון. ויש עוד דרך ארוכה לעשות כל מיני שדרוגים, תוספות, קוסמטיקה, שיפורים. אני כרגע עדיין לא רוצה לעשות, אני לא בעד כמו בהתחלה. כל העניין של הסטייג', תוכנת ניהול מנוע, טורבו, צנרת, אני בהתחלה לא הייתי בעד, גם עכשיו אני לא בעד. כמובן שעכשיו מלחמה, לא צריך להסביר ולהגיד לכם, אתם יודעים לבד. ומה אני יכול לאחל לעצמי? בריאות, אושר ואושר, עם העין ועם הלב, פרנסה בשפע. ונראה לי למצב שלנו, של כל מדינת ישראל, שזה הכי חשוב, שבעזרת השם כל החטופים יחזרו בשלום לבתים שלהם, למשפחות שלהם, לאחים, אחיות, סבים, סבתות. הבנתם אותי? כל הלוחמים בדרום הרצועה, בצפון הרצועה, בגבול הצפון, שרק יחזרו בשלום. אני גם משתחרר עוד 19 ימים מהצבא. איזה כיף. ובאמת המצב הוא מאוד מאוד מדאיג, מלחיץ, מסוכן מאוד. ובאמת מפחיד. באמת אי אפשר לדעת מה יהיה מחר עם המצב הזה של הצפון, דרום, בעיקר הצפון אני מתכוון. אני תושב הצפון, לכל מי שלא יודע. הייתי מתגורר במרכז, עברתי אי שם לאחד מהיישובים בצפון. התאמתי את הנעליים לפי הצבע של הרכב. אין. משוגע אני. גם חולצה, טורקיז. אני יודע את העבודה. והכי חשוב, העיניים גם טורקיז. פשוט עכשיו לא רואים. חושך, לא יודע. טורקיז. אין, זה הצבע הכי מדהים בעיניי. זה למה בחרתי ברכב הזה. צבע כל כך מיוחד, ללא ציפוי. ככה הגיע, מקורי, מהחברה. לא צריך להוסיף שום דבר. מישהו רוצה כוח, הנאה, מעל ומעבר, שישפר את הרכב. אז עד לסרטון הבא. אם נהנתם, לייק, שייר, סאבסקרייב. נתראה בסרטון הבא שהוא יהיה על פרארי, הרכב שלי, אופנועי ספורט, וכמובן יום הולדת בשנה הבאה. צ'או מנויים יקרים, תשמרו על עצמכם במלחמה הזאת.